כל חצאיות ג'ינס צנועות מזרה. בואו נתחיל. טוב, תקשיבו, זה החצאי ג'ינס הכי יפה בעולם. קודם כל, תראו את החלק הזה. עכשיו אני אתרחק עוד קצת ועוד קצת ועוד קצת. אני אעשה סיבוב של נסיכות. אני חייבת שתראו כאילו. אם אני משלמת. החצאית השנייה. עליי היא ממש גדולה, אפילו שזה אקסטרה שמאל, אבל היא כן נוחה ולדעתי היא מאוד יפה. החצאית הבאה, הצבע שלה מושלם, היא כן גדולה עליי, אני הולכת לעצר אותה כי עפתי על הפסים פה, והיא נוחה בטירוף והיא נסיכתית. החצאית שהיא ענקית עליי ממש, אבל מה שאהבתי בה, למי שאוהבת חצאיות עם סשה פה, זה שהיא מאוד מאוד צנועה, כי יש פה כאילו סוג של ריצ'ראץ' שכאילו הולכים וזה צנוע. טוב, זאת החצאית האחרונה, היא קצת מזכירה את החצאית הראשונה, רק הרבה יותר מעודנת, היא מאוד מאוד נוחה, היא יחסית קטנה, כאילו היא טובה לי. מה אתם אומרות? להשאיר אותה?